שעה של תקווה מלטפת לי את היד מי ידע לאן נגיע חצי של שניים בן אדם מגלה לי עם בסוף העולם מי ידע שכך נפתיע תמיד אמרת את זורחת במקומות מלאים בפחד מה יהיה איתך מה יהיה איתך מה יהיה איתך תמיד אמרת את שוכחת לזכור את זאת שחלמה בלי פחד מה יהיה איתך מה יהיה איתך מה יהיה איתך רבע כוס וויסקי על השולחן אתה פותח בשיח מוכר על כמה חיים ועל מה שנותר על איך זה בסוף העולם אני חוזרת לאותה נקודה מי נשבר זו רק עלייה תמיד של שקט רבע לבית רציתי לגעת לעוף כמו עית אני חצי לפה אני חצי לשם עוד חצי אחד אצלי זה סוף העולם איפה השקט איפה הבית רציתי ללכת רחוק מהעין תלחץ על הכפתור תראה אותי